יודע לדבר, זה 4 שעות עכשיו. התפלאתי, אמרו 5 דקות, אני לא מספיק ב-5 דקות, אבל אני מקווה שאני אספיק להעביר לכם משהו. קודם כל נתחיל מהסוף, זה עובד. באמת, זה עובד. אני פה בשביל להגיד באמת שזה עובד, ויש לי המון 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 הכרת הטוב לגל וליאור. גל עוד הכרתי אותו, זה בכלל פוסט בפני עצמו. איך הכרתי אותו? אני בכלל באה מתחום המשפט, אני עורכת דין משנת 2010, אני בת 35, יש לי 3 ילדים. ובאיזשהו שלב בשנת 2019 החלטנו ככה לעשות איזשהו שינוי, אני ובעלי, ועברנו לארצות הברית. באותו שלב, עוד לדעתי מה אני עושה עם עצמי, בעלי פתח שם העסק, והתחלנו ככה, אתם יודעים, הילדים בעיקר קודם כל שהם התאקלמו ולאט לאט. אני מאוד דיבר אליי הנדלן, לאט לאט, ראיתי אנשים שעושים נדלן, אמרתי אם עושים, למה אני לא אעשה? זאת אומרת, זה משהו שבאמת מניב, ובאמת ככה התחלתי לחקור, וכל לילה, כל ערב, הייתי נכנסת לאינטרנט ולפייסבוק, ואני לא חזקה בכלל בפייסבוק, אבל התחלתי ככה לחפש ולקטט בין הרשתות וללמוד קצת. ואגב, ככה גם הגעתי לוידאוים של אור קיצ'ן, היא מפה, וגם עוד יזמים, ורכשתי מספר מועט של נכסים, עד שבשנת 2020 ככה, כמו שגל אמר, היה איזשהו שינוי. הריבית באמת הייתה עדיין נמוכה, אבל השוק מאוד מאוד עלה. והתחלתי לחפש עוד ועוד נכסים, ואני אומרת, וואו, משהו פה תקוע, אני רואה, אני קונה דרך חברות ניהול וכו', אבל כולם עושים את ה... יש את ה... בין לבין, אני משלמת לדוגמה את המאה, ואני רואה שבסופו של דבר המוכר קיבל 80, או 85. ואז המשכתי בחיפושים שלי, והייתי ממש ממש כאילו טרודה, איך אני מוצאת את הנכס, את הנכס במחיר סביר, שעדיין יהיה לי תשואה נאה. ואני אומרת משמיים, ראיתי את איזשהו סרטון שגל העלה. סרטון טוב אבל? מושלם, מה זה טוב. ומאז אותו פודקאסט שהוא בעצם העלה שם הרעיון, זה היה לדעתי 3 לפנות בוקר, ואני כזה, היה לי כזה, וואו, היה לי, לא הייתי יכולה להגדיר לכם את התחושה, אמרתי, וואו, כאילו נפל לי פה איזשהו אסימון, ופשוט ראיתי את הסרטון פעמיים או 3. יום לאחרת אמרתי, אני חייבת לדבר עם גל. כתבתי לו הודעה בפרטי, בפייסבוק, שזה הכי לא אני, אמרתי לו, היי גל, אני נורא מתביישת, אני זוכרת אפילו את ה... איכשהו, אני אשמח אם יש לך איזה כמה דקות לתת לי מזמנך, אני רוצה לדבר איתך על הנושא שדיברת בווידאו. וגל, וואו, אלי, גל הוא בן אדם, עזבו, לא אומרים, איך אומרים, לא אומרים את שבחו של אדם בפניו, אז אני לא אגיד, אבל באמת, אני, באמת יש לי המון המון הכרת תודה אליו, והוא באמת תמך בי לאורך כל הדרך וכל השאלות שהיו לי אליו, וכל מה אמרתי לו, גל, יאללה, תהיה המנטור שלי, אני רוצה בתשלום, לא נעים לי להתקשר אליך, אני רוצה לשלם לך. וגל אמרו, לא, אני לא רוצה, אני עכשיו, אני מתחיל, אני עושה, עזבי, מה שאת צריכה תתקשרי. והייתי מתקשרת ושואלת, וביום שנודע לי בעצם שגל וליאור עושים את הקורס, אז אמרתי, וואו, אני הראשונה להירשם. ובאמת נרשמתי, ולרגע לא התאכזבתי, והחזרתי את העלויות כפל כפליים, והקורס הזה הוא, בוא נגיד ככה, מעל המצופה, ועשיתי עוד קורס אחר אגב, ובעקבות המלצותו של, אגב, של גל, ובאמת הקורס היה מעל המצופה, וכל הקורס הזה מדבר ממש לפרטים, זאת אומרת, כל הממשקים, איך לעבוד איתם בצורה הנכונה. אני עשיתי קורס לפני כן באנגלית, וכמובן שהשפה העברית, שפת אם שלי, הרבה יותר קל לי, הרבה יותר נכון לי, והתמיכה, מעבר לכל הקורס שהוא היה פעם בשבוע, התמיכה האינסופית הזאת, שיש לכם מישהו איתך, זאת אומרת, שאתה צריך לשאול את השאלה הקטנה הזאת, שאתה אומר, מה, עכשיו אני אתקשר, למרות, הכל, בקבוצת פייסבוק, הכל נגיש מאוד, וזה מאוד, מאוד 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 עזר לי. ככה אני יכולה להגיד לכם שבאמת, הפרוטפוליו שלנו מאוד מאוד גדל, ועזבו שבכלל, אני מרגישה שגל הוא חבר זהו, זה מנטור לחיים בשבילי. ולאט לאט ככה, עכשיו אני רוצה להסביר משהו לגבי העסק הזה. הוא עסק מאוד לא קל. הוא עסק באמת באמת לא קל, וכמו שגל אמר, למי זה מתאים? לא לכל אחד. מהסיפה הפשוטה, שצריך פה קודם כל כוח רצון. כוח רצון והתמדה אינסופית. מי שיגיד קשיים, אתגרים, שפה, זה אני מבטלת. שפה מבחינתי, אני גם הייתי שם. זאת אומרת, זה לא אתגר. זה אתגר, אבל זה עדיין משהו שאתם באמת, באמת יכולים לעבור אותו, ובקלות. היה הרבה, כל מיני קושי, כסף. אז אתם מבינים איך, ושיש לכם את התמיכה הנכונה, אתם באמת מבינים איך אתם יכולים לעשות את המימון הזה,
ממש כך, זה הכל שינוי, שינוי תפיסה, שינוי מיינדסט, אני הייתי בטוחה, מה, אבל איפה אני מביאה עכשיו את הכספים האלה? אז אוקיי, סלח את הראשון והשני, אז היה לי, יכול גם לומר, גם בהתחלה, גם אני באתי עם קצת הון עצמי, אבל אחר כך אתה רוצה להתגלגל לשלישי, לרביעי, לחמישי, וכשיש תמיכה ואתה מבין, וואלה, אפשר לעשות את זה, ויש מימון, ולא לפחד, ואנשים עשו את זה, ואתה מבין את השיטה, אז זה פשוט ככה, זה פשוט חוזר על עצמו. והיום שאני עושה all selling, זאת אומרת, אני גם, למה אני חושבת קודם כל, שמי שרוצה לעסוק בנדלן, בעיניי, באמת, זה עבד לי, וזה עובד לי עדיין, זה מה שאני עושה היום, ואני חייבת להגיד, זה משהו בעיניי, לעניות דעתי, זה באמת, כל עסק נדלן צריך מחלקת all selling אצלו. למה? יש לכם את העסק, אתם שמים את העסקה תחת חוזה ואתם פשוט הכוח בידיים שלכם. יש לכם את הכוח להחליט האם אני מוכר את העסקה הזאת הלאה, האם אני רוצה להפליפ אותה, לעשות פליפ, זאת אומרת ממש לשפץ ולמכור, האם אני רוצה להחזיק, להולד את הנכס הזה, וכך היום אני, חלק מהנכסים אני מגלגלת, חלק מהנכסים אני מחזיקה, הכל תלוי. עכשיו עוד דבר שאני רוצה לנפץ, שהרבה שמועות שמעתי שאומרים, הולסלינג, אל תקנו מהולסל. מהולסלרים. למה הם מוכרים לכם עסקאות שהם לא רוצים? אז לא ולא ולא. קודם כל, אז יש את ההולסלרים כל אחד. אני עובדת בזיפ קודים שאני באמת מאמינה בהם. ולדוגמה, אני יכולה להגיד לכם על סיפור ממש עכשיו, שרכשתי מאחד הקונים נכס, והוצאתי אותו, הוא היה כל כך דרש הרבה הרבה שיפוץ. ואני מבחינתי, מסתכלת קודם כל, העסקה הייתה מדהימה, פנטסטית, אזור שאני עובדת בו, מעולה. אבל זה לא רק זה, אתה צריך לראות קודם כל אם יש לך לדוגמה את הכסף הנזיל, זאת אומרת, לדעת מה הבאג'ט שלך, האם יש לך, האם זה הולך לחסום אותך. מבחינתי, אני, השיפוץ הזה היה גדול עליי, מבחינת תזרימית, ובגלל זה הוצאתי את זה לשוק. שבוע אחרי שסגרתי את זה, המשכתי עם אותו, עם אותו בעלים, היה לנו קשר, שזה גם אתם תלמדו אם תעשו את הקורס הזה, גם תלמדו איך לפתח את המערכת יחסים שלכם עם, עם המוכרים, שזה אחד הדברים הכי חזקים בעצם בעסק הזה, הריליישנשיפ שלכם איתו, והוא סגר איתי את החוזה הזה, שזה היה באמת בית שהוא, הוא קנה אותו בעצמו לפליפ, ובסוף הוא לא הרגיש טוב, נהיה לו את המחלה עלינו, והוא החליט למכור לי את זה, ובאמת את זה החלטתי להפליפ אותו, כמו שאמרתי, בגלל בעיית תזרימית. עכשיו, מבחינתי, אחרי שסגרתי את זה, וירקי טוב, היה לנו עם מערכת יחסים מאוד מאוד טובה, הוא אומר לי, אורלי, אני עכשיו עובר לגור ליד הבת שלי, אולי תקני ממני גם את הבית השני שאני גר בו, באותו רחוב, בכביש ממול. מה אני רוצה להגיד לכם? שהאזור מעולה. זה עניין באמת, ואת הבית השני לא מכרתי, את הבית השני אני מחזיקה היום. אני עושה בו שיפוץ, וכמו שגל אמר, בר, בעצם עושים את השיפוץ, והם שמים אותו בעצם על לסחירות. היום אני מקבלת, היום אני כבר שמה אותו, היום התחלתי לשפץ אותו, ואנחנו עכשיו היה השבוע שעבר הקלוזינג קוסט, הקלוזינג שלו, סליחה, ואנחנו עכשיו התחלנו לדבר על הנכס השלישי שלו, שאנחנו רוצים גם לקנות אותו. אז כמה דברים, קודם כל, אני מסיימת. אני אמרתי, אני לא יודעת, החלטתי לי 5 דקות. אז קודם כל אני מחייכת, כי למה לא להפיץ את הטוב הזה? לא, אני נהנה להקשיב. אז למה לא, באמת, להפיץ את הטוב הזה, שבאמת, למי שיש לו את אורלי נחתה לפני שעתיים מארצות הברית, באה במיוחד בכנס, כאילו מחיאות כפיים. כאילו, מטורף, פשוט מטורף, בגלל זה אני גם לא צריך את ה... לדבר, תהנה. ואורלי, דימה היה הקינג במהלך הקורס, ואורלי נתנה פתאום גז אחרי הקורס, כאילו, הוא עשה 7 עסקאות תוך כדי מסלול, בחודשיים. 7 עסקאות. מטורף, מטורף, מטורף. וזאת היא, כאילו, כבר אנחנו עושות מעל 20, כאילו טוב. איך היזם שלנו תמיד אומר שהוא לא מכיר אותי, אבל אני עוקבת אחריו, זה שהיה צריך לעלות עכשיו, הוא תמיד, הראו אתם, מדינה, יש בשר לכולם. באמת, נכון, יש בשר לכולם. יש מספיק נכסים לכולם. זה מה שיפה בארצות הברית, 50 מדינות. דימה. דימה עשה לנו סרטון אחרי דקה וחצי והוא צלם, אחרי דקה וחצי פתאום נחתך לו באמצע המילה. אנחנו מחכים, איפה עוד סרטון? וזה, אז הנה, יש לך עכשיו. לא, מה אני אגיד כבר? נראה לי אמרת הכל, כאילו אני לא... אז אנחנו עשינו משהו שונה, אני עושה כמו שאורלי אמרה גם הול סלינג, התחלנו כזה בקורס קצת עם... תכלס הגעתי לקורס כי חיפשנו עסקאות לעצמנו. עסקה הראשונה שקניתי אי פעם הייתה לפני 4 שנים, ואז ראיתי בעצם תכלס כמה הולסלר עשה בה, משהו שהוביל אותי קצת לחקור. אני חושב שכשהתחלתי לעשות נדל"ן, דיברתי עם גל עוד לפני שבכלל היה איזשהו דיבור על קורס, לדעתי בכלל, אתה וליאור עוד לא הכרתם אפילו את זה. לא היה שום דיבור, לא היה קורסים, היה נראה לי נטו שיחות כזה על קצת התייעצות. התחלתי להתעניין קצת, כשהתחלנו את הקורס באמת, טוב, אני אסכם את זה ל5 דקות,
התחלתי את הקורס, התחלנו באמת לעבוד. אני אספר קצת עליי, אני בן 33, נשוי, פלוס 2, 1.5. היום אנחנו עושים בסביבות ה-3-4 עסקאות בחודש. אני חושב שעד היום עשינו 12-13 עסקאות. חלקם זה עסקאות שכאילו הן ממשיכות כאילו חודשים. יש לנו בית שסגרנו, בניין של 6 דירות, נראה לי גם דיברתי איתך עליו. סגרנו את זה ב-$35,000, ה-ARV שם מעל 200, היה שם בעיות, התגלו. בסוף הוצאנו את הבית הזה בכלל בחינם, כי היה שם בעיות שפתרנו לה. היום יש שם שיפוץ. בכל מקרה, בסוף קיבלנו את הבית הזה בחינם, יש שם ARV מעל 200. עכשיו בדיוק ב-9:30 יש לי שיחה לגבי עוד בית שסגרנו. וזה עסק לכל דבר, זה כמו שאורלי אמרה, זה כאילו, זה מרגיש לכולם שזה כאילו קל וכל אחד עושה את זה, כולם עושים עסקאות, אבל זה אין חצי, כאילו זה פול טיים, ואם אתה שם אז אתה שם, וזה עבודה כל יום, וזה כל יום לשבת ולבדוק את הטלפנים שלך. אבל תספר איך עשית את זה שהיית באוסטרליה, זה הכי מעניין. אני לא... במהלך הקורס גם טסנו לאוסטרליה, אשתי אוסטרלית, טסנו לשם לחודש. כשטסנו לאוסטרליה בעצם לקחתי צוות שלם, זאת אומרת היה לי מישהו שדילפן, מישהו שבדק את המטלפן, מישהו שהיה מתקשר כדי לסגור את החוזים. אני הייתי קם ב-6 בבוקר, אצלהם זה 11 בלילה לדעתי, אנחנו עובדים באזור אוהיו, הייתי במהלך שעתיים בערך, 11 בלילה, הייתי שולח חוזה, מכתיב חוזה תוך שעתיים, והם היו הולכים לישון. ככה היה במשך חודש. בחודש הזה סגרנו לדעתי 5 עסקאות. זה היה סיוט, אני לא ממליץ לאף אחד לעשות הולסיילינג בארצות הברית כשהוא גר באוסטרליה. זה אחת הסיבות שלדעתי אנחנו לא נעבור לגור באוסטרליה. ספר על הפוסטים שהעלית, $20,000, $25,000. כן, זה עסקאות מוזר, אבל זה סיוט. בקטנה, $25,000. אתה קם בשבע בבוקר, יש לך שעתיים לעבוד, עוד לא שתית קפה, והאמריקאים כבר כאילו עייפים, ואתה מדבר איתם, והם מתים רק כשתעזוב אותם בשקט. וזהו, וכשחזרנו לארץ זה הרבה יותר טיפל, עשינו קצת שינויים, נפטרנו קצת מעובדים, הכנסנו עובדים חדשים, היום באמת אנחנו מפעילים לדעתי 5 אנשי צוות, כולל אותי שמטפל אותם, יש לנו 2 טלפנים, מישהו שעושה את כל הביקורים של הבתים, מישהו שעושה את הצילומים, ועוד מישהו שעושה את האקוויזישן שעכשיו בדיוק התחלנו לעבוד איתו, להכניס אותו לעבוד 100%, וזהו. אני יכול להוסיף עוד ועוד ועוד, אבל באמת... יפה, יפה. יש לנו את לורי שעכשיו חזר אלינו בקנדה. בואו ננסה. כן, אייל יעלה. בטח, אי אפשר בלי אייל, מה זה? אי אפשר בלי אייל. בואו נראה. לורי! אתה בשידור. דבר, יאי, לורי, מה קורה? איזה כיף, אני מרגיש כמו איזה... סיום בית ספר כזה, שכולם נפגשים, מקבלים תעודות. יש תעודה? איזה כיף. שומע? נעבוד על זה, כן, מסלול הבא. אני גם מקבל. קצת תשתחרר. ברור, אתה על כל הקיר. לורי, שומע? דבר, עבור. דבר! יש פה בעיות באינטרנט. כן, בגלל זה ניסיתי להתקשר אליו. קיצור, ראיתם? אורלי באה על מטוס, באה לפה, אמרה, אני לא רוצה להתעסק עם הזום. יאללה, נקנה כרטיס בקטנה. ושאין פה קונקשן. קודם להתעסק עם הזומים. לורי, אני מנסה להתקשר אליך, נעלה אותך פה. יש? שומעים אותך? לורי? כן, לא יודע, זום אתה לא שומעים אותך. אני שם אותך פה על הספיקר. דבר. אוקיי. כן, נשאר 3 דקות, תגיד שלום. לורי? טוב, נצטרך לעבור הלאה? כן. לורי, אנחנו נצטרך לעבור הלאה. יש לנו את אייל פרייס. בוא ננסה להעלות אותו. אחי, אנחנו עוברים להרצאה הבאה. אתה לא הצלחת לעלות בזום? You are eliminated. אוקיי, next.
כן. טוב אחי, בכיף. כיף לשמוע ממך? תודה רבה לכולם. תודה, תודה, תודה. תודה לאורלי שטסה במיוחד. תודה לדימה. תודה לגל כמובן.